wait, 1 minute, I need kick my friend, wait, 1 minute, יונתן, תגיד להם שאני חייב להקיק את חבר טוב שלי, תשיגו לי את מיקו לשיחה, נדב, תשיגו לי את מיקו לשיחה דחוף. לא, הוא לא עונה לי, הוא לא... תשיגו לי את מיקו, אחי. צ'אט. תקשיב, אחי, אני אגיד לך מה. אחי, אני לא יכול לעשות את זה, צ'אט. מיקו זה אח, אחי. מיקו זה השחקן מקום ראשון בעולם, צ'אט. מי מכיר את מיקו פיקו שיכתוב אני, אחי? אתם מכירים את מיקו פיקו? נו. תקשיב, תחשוב על זה רגע. נו. עצור שיר. אם אתה יוצא ומכניס 100,000, זה 318, אחי. זה מקום ראשון. צריך עוד 100,000 אחד בקלן במקומך, ואנחנו מקום ראשון, אחי. אחי, אבל אפשר לעשות את זה, אני מאמין שאפשר לעשות את זה. אחי, אפשר להביא עוד 100,000 וים. אחי, זה... אפשר להביא עוד 100,000 אי אפשר, תראה את הקלן, אחי. וואו, אחי, תראה כמה תראה את הקלן, אחי, איך אתה רוצה להביא עוד 80,000 וים, אחי. אפשר להביא עוד 80,000